מה נו? מה? אני לא... מי? מה? מתפרק לך את הראש, אני כבר שעה עומדת בחוץ! למה אתם לא עונים לפלאפונים? אם נשבע לך, אני ארוג אותך, דורון, אני לא צחוקת איתכם. רגע! רגע, אתה קפה לך. לא! על מה באנו לדבר בעצם? מה לעשות כשהאישה תוקעת אתכם בבית עם התינוק ואתם לבד. אין לי מושג מה לעשות ויש לי ביד תינוק. מה אני עושה? לא, אל תשתה את התינוק, זה תינוק! חושי לעזרתנו. יאללה, אני חושי. אני החלקתי! אני החלק! לך, אני קרא לך. לך, לי. בפה שלך. לשאוב את זה? לך אצלי עכשיו. מה אני אעשה? עוד שאלה. אני יכול לבוא לילד, כאילו אני משחק איתו. מה זה עוזר לילד? צבעים. כן. ראייה. על מה אתה מדבר? חוש ההתמצאות במרחב. סיבה ותוצאה, אני לוחץ על זה, זה מצפצף. בבקשה. Talk to the hand. מה דבר? מה לא נוח לילד? זה החיתול. אבא! די. אני לא יודע איך לשים חיתול. אני לא יודע איך לשים בוצר. אני אעזור. אני לך. שקר. מישהו עשה קקי. אני? ילדרה. למה עשית קקי? How? I would like a cup of tea. You like me to make you an apple pie? Have a mustache. אוקיי. לא שלי. לא שלי, גם לא. לא, מה אני לא. איך אנחנו מכינים אוכל לילד? תביאו לי קאדי מים מתוך בקבוק המטרנה, מרין קטן, סירופ מייפל, מלא, ציפורן, עם טיפה מלח. אנחנו מוסיפים... עושים ככה. לא! מתוק. שילי מרין, ברור, חייב. לחיים. חיים. מה שטוב לי, טוב לילד שלי. לך, שלי. לא, שלי. בשלב מסוים בחייו של הילד, הילד מתחיל לאכול מוצק. אני מרכזת לזה, ואומנם אחיות טיפת חלב לא יגידו לך שזה בריא, כל דבר מסביבו מעניין אותו. לא צריכים להפעיל הרבה סאונד. תמודי, אני כאן! מה זה עושה? זה עולה! אתה צריך לבחור ספר אחד שיגרה את הילד. די, הגעת לפה הגעת. סיימתי את המקלחת. כן. אני רוצה שהבית יהיה חשוך, שהכל יהיה רגוע. כדאי שתשימו לו גם איזה מובייל מעניין. אנחנו פותחים לימין, כן? יש לי מותק של ענק שקוראים לו רגע, אז את זה אנחנו מתי עושים את זה לילדים? קצת, 5 דקות לפני המקלחת. אתה תלך לישון טוב מאוד, יחד יכרות בנבלו. אישי בוז'ה, אישי בוז'ה. נסע לירושלים. אני הייתי אורן. זה דורון. וזאת ליטל, מה עשתה שם? שבוע הבא יהיה איתנו אלי מנשה. מה איתו? אלי עמר. Из веснушек, и хлопушек, из линеек, и батареек.